וירד ליב. יופי, התלבשתי, אני אשים את זה פה. עכשיו אני אכין לליב בגדים. איזה בגד לי תשים היום. זה בגד שאני אביא לליב אם במילא נשאר בבית. ליב, קומי. מה? למה אני צריך לקום? כי הנה תתלבשי. טוב, אני לא מבינה למה הערת אותי אם את הולכת. תשמרו על הבית ועל הכלבים. ביי. אני אכין לי תיק. סליחה, היה לנו תקלה. טוב, אני אקח לי תיק וטלפון ויאללה. אני אקח לי טלפון. ביי יוש.